זה עומק הרעיון של הגנבה. אל תגנוב. אל תנסה לקחת דברים שהם לא באמת שלך. קנאה, תחרותיות, השוואתיות, הם כולם בגדר לא תגנוב. אומרים חז"ל, אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כמלוא הנימה. כל אדם יש לו בדיוק את המסלול, את נקודת החיים שהוא נמצא בה. וכאשר הוא מנסה לגנוב, הזוהר הקדוש אומר, כאשר אדם גונב, הוא מכניס, כלשונו, ניצוצות זרים לתוך הנשמה. אדם מכניס מרכיבים זרים שהם לא מתחברים, ולכן אומר הזוהר הקדוש, אם אדם גנב ולא השיב את הגזלה, ונפטר מהעולם הזה לפני שהוא השיב את הגזלה, מה עונשו? מכירים? חוזר לפה בגלגול אחר כדי להשיב את הגזלה. בן אדם לקח ממישהו פעם עת, לא החזיר לו, הוא הולך עכשיו לעבור שוב את כל המסלול מחדש. מה המשמעות העמוקה של האמרה הזו של הזוהר הקדוש? אדם לקח משהו שהוא לא שלו, זה לא יהיה. האדם מתגלגל, יהיה פה תהליכים ארוכים של אין סוף, עד שכל דבר ישוב בדיוק למקומו. צרור לא ייפול ארצה, פירור לא יהיה לא באמת ולא במקום. כאשר אדם מרגיש שגזלו לו דברים, כאשר ציבור מרגיש שעושקים אותו ורומסים אותו, צריך לזכור, אנחנו נלחם על הגנבה, אנחנו לא ניתן, אנחנו לא גנבים ולא ניתן שאחרים יגנבו אותם. אבל גם לפעמים במצבים שנדמה שהנה, הגנבים ניצחו, הם עושקים ואין מציל מידם. מי ששמע את 10 הדיברות הוא לא מתרגש, הוא יודע. הכל ישוב למקום. על כל גנבה, על כל אלבון, על כל רמיסה, על כל רוע, על כל עושק, על הכל יביא אלוקים למשפט, מגדול ועד קטן. אני פוגש את זה בהרבה מסגרות שאני נפגש, אנשים שנתנו הכל למען עם ישראל, והם זוכים במרכאות לביזוי, להשפלה. ולעומת זאת, אנשים שעושים מעשים איומים, ובעולם הזה מקבלים את המחיאות כפיים ואת הלייקים. לא להתרגש. יש אלוהים. אם לא בעולם הזה, אז בעולם הבא. אנחנו לא מתרגשים מגנבים. וזה מביא אותנו גם לדיבר התשיעי. לא תענה ברעך עד שקר. אל תשקר. גם פה, ההבנה הפשוטה של שקר, למה אסור לשקר? חזורים לילדים. כי בזה שאנחנו משקרים, אנחנו גורמים עכשיו לתמונה לא נכונה של המציאות, ואז אנשים יטעו, יתבלבלו ויגרם להם נזקים. זה נכון. אבל לפי זה יוצא, שאם אני אומר שקר שלא מזיק לאף אחד, אני עכשיו מספר סיפור שלא היה, כולם נהנים, כולם מרוצים, להפך, רק הוספתי פה צבע ועניין לשיחה, אז זה לכאורה לא שקר. ואת התורה. הבעיה בשקר זה לא הנזק שזה גורם או לא גורם לשקר. הבעיה בשקר זה כאשר בן אדם מנסה לשפץ את המציאות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אדם חווה איזושהי חוויה בחיים. הקדוש ברוך הוא פגש אותו בנקודה מסוימת. זה לא מספיק לו. לא מסתדר לו עם המנגנונים המתוסבכים הפסיכולוגיים שלו. הוא מרגיש שזה לא מספיק אקזוטי, זה לא מספיק מסעיר, זה לא מספיק מעניין. אז עכשיו הוא בורא לעצמו עולם וירטואלי, וממציא דברים שלא היו.
הוא חי בשקר. זה לא יצליח. לא תענה ברעך את שקר. כאשר אדם משקר, בסוף זה יביא לעינוי. מילה אחרת בעברית לשקר זו המילה כזב. מלשון המילה אכזבה. אדם שמשקר הוא בסוף מאכזב. גם את עצמו וגם את כל אלה שסובבים אותו. לשקר אין רגליים. היכולת של אדם לשמוע את 10 הדיברות ולהיות ישר. זה התנועה שאמורה ללוות כל יהודי ויהודייה ששומעים 10 הדיברות. זו האמת. זה אני. הגמרא במסכת סנהדרין מתארת, אמר רבא, אחד מהאמוראים, פעם אחת נקלעתי לעיר ושמה קושטא, אמת. ולא היו משנהו בדיבוריו, באותה עיר לא היו משקרים, ולא היה ומית איניש מעטם ולא זימני, ולא היה נפטר אף אחד לפני זמנו. כולם חיו חיים לפני זמנו, כאילו לא היה מיתת ילדים. ואז מספר רבא, נשיא באיתי תמינון, התחתנתי עם מישהי מאותה העיר והתיישבתי שם. ואז מספרת הגמרא, יום אחד, עתה שיבבה טרפה עדשה. יום אחד באה השכנה ודפקה על הדלת של רבא ואשתו. ואשתו, אומרת הגמרא, ראיתי את המיתוי הזה, והרחצה, כאילו הייתה במשהו שנראה לו כלא צנוע. שאלה השכנה, שאלה השכנה, איפה אשתך? ענה לה רבא, ליטא אחא. צניעות, היא לא פה. מתו לו 3 בנים, מיד מתו לו 2 הבנים. קראו אנשי העיר לרבא ושאלו אותו, מהי היי? איפה, איך, אצלנו לא מתים ילדים לפני הזמן, מה קרה אצלך בבית? אמר, כך וכך היה הדבר, ניסיתי צניעות וכו'. אמרו לו אותו אנשי העיר, במטות המינך, בבקשה ממך, פוק מאתרים, צא מהעיר שלנו ולא תגרה בנו מלאך המוות. ואל תגרה בנו את מלאך המוות. מסביר הרב קוק, זה לא כפשט. כפשט רבא עשה בדיוק מה שצריך לעשות. יש מצב שהאדם משנה מפני השלום, משנה מפני הצניעות. האמת מתגלה בעולם לפעמים דווקא בזה שהאדם אומר מילים שהם לא מה שאנחנו קוראים אמת במבט ראשון. אומר הרב, יש כאן אמירה עקרונית. כאשר אדם לא אמיתי, מתים לו 2 הבנים. אין עתיד לבית הזה. אין המשכיות לבית הזה. אמת מארץ תצמח. זה הדיבר התשיעי, לא לשקר. ואז מסיימות 10 הדיברות. לא תחמוד. לא תחמוד בית רעך, אשת רעך, חמורו, וכל אשר לרעך. זה הסיכום של הכל. אדם לא חומד. שום עולם שמעבר של העולם שהוא נמצא בתוכו. אומרת הגמרא על הפסוק, ונחל עדניך תשכם. דורשים חז"ל, מלמד שלכל צדיק וצדיק יש עדן בפני עצמו. כל צדיק וצדיק בעולם הבא יש לו גן עדן, כאילו אישי. המשמעות העמוקה של הדברים, כל אדם חי בתוך העולם שלו במשמעות החיובית, לא במשמעות של הניתוק מהמציאות, אלא חווה את המציאות באופן הסובייקטיבי שלו. היום אגב, זה אפילו ניתן להבנה מבחינה, נקרא לזה פילוסופית מדעית. מה שאני, למשל, קורא עכשיו צבע שחור, מאוד יכול להיות שאתם רואים צבע אחר. כל אחד רואה צבע אחר, פשוט אומרים את המילה שחור כאיזה סוג של מוסכמה. אבל כל אדם, כמו שאנחנו רואים, נכון, לכל אדם כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות,
המשמעות זה, שוב, זה לא באמירה הפלורליסטית, זה כל אחד יעשה מה שבא לו. אלא צריך להבין שכל אדם סופג את החיים שהקדוש ברוך הוא נותן לו בעולם במסלול שלו. ובמילא כל הנושא הזה של לחמוד, של לרצות משהו שהוא לא שלנו, זה פשוט לא שייך. זה נכון ברמה האישית, וזה נכון, בזה אני מסיים, ברמה הכללית. אנחנו חיים כיום בתקופה שמי שלא שומע את 10 הדיברות, מי שלא עבר את ימי השובבים, הוא יכול מאוד מאוד למצוא את עצמו כל יום, כל שנייה, לרצות להיות במקום אחר. אלוהים, תיקח אותי מפה. מי ששומע את 10 הדיברות, מי שעוברת את ימי השובבים, הם לא רוצים להיות בשום מקום אחר, מאשר המקום המדויק שעכשיו הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם. אומרים חז"ל, אין הקדוש ברוך הוא מעמיד אדם בניסיון, אלא אם כן יכול לעמוד בו. על אותו משקל, אין הקדוש ברוך הוא מעמיד דור בניסיון, אלא אם כן יכול לעמוד בו. כל ההיסטוריה כולה, כל החיים של עם ישראל, כל השושלת המשפחתית של כל אחד ואחת, כולם מתנקזים ומובילים בדיוק לנקודה שאנחנו נמצאים. ברגע שאדם מפנים את הנקודה הזו, זה מה שאנחנו מכנים אושר. פה אני מאושר. פה אני רוצה להיות. מהשנייה שאני פוקח את העיניים בבוקר, עד השנייה שאני יוצא אותם בשינה, כולל השינה. עם מערך החיים שאני חי בתוכו, עם החברה שאני נמצא בתוכו, עם העם היהודי בדיוק בתקופה ההיסטורית הזאת, עם כל האתגרים וכל הקשיים שבדיוק מותאמים להוציא מעצמנו את מה שצריך לצאת אל הפועל. זה הפסוק שאומר דוד המלך בספר תהילים. הרשעים כמוץ אשר תדפנו רוח, כמו קש שאף ברוח, בלי שורשים, בלי קו שמנחה אותם בחיים, בלי משמעות. אנשים שכמו קש שאף ברוח, כל הזמן מואפים, כל הזמן מדמיינים עולמות אחרים, כל הזמן דוחפים את האף והידיים שלהם למקומות שהן לא צריכות להיות שם. כל הזמן חולמים על משהו שלא שלהם ושלא צריך להיות שלהם. הצדיק לעומת זאת, אומר דוד המלך, כעץ שתול על פלגי מים. עליהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח. יצליח מלשון לצלוח. היכולת לצלוח את ים סוף. לצלוח את המדבר ולהגיע לארץ ישראל, לקבל את התורה, זה הצדיקים שהם שתולים כעץ על פלגי מים. מה שאני מאחל לכל אחד ואחת פה, שבעזרת השם נזכה כולנו, מתוך ימי השובבים הללו, מתוך הימים המופלאים שכולנו עוברים בשנים הללו, לצלוח ולהצליח בעולם הזה ובעולם הבא. ולכולנו שבוע טוב.